אז אוקיי חברים, אנחנו נמצאים במסעדה בשם איצ'ירן. זה מסעדה די מיוחדת, זה רשת גדולה ותמצאו אותה נראה לי בכל מקום ביפן, פשוט תשאלו באינפורמציה אם אתם באים לפה וגם מאוד טעימה. אוקיי חברים, נכנסנו לתוך המסעדה, אז יש את המכונה הזאת, אתה מכניס את הכסף פה, נכנסתי בערך 1,000 ין ואתה בוחר מה אתה רוצה, יש לך קטן וגדול, בחרתי בקטן, אפשר לעשות טופים, אני חייבת ביצה, כי זה הדבר הכי טעים בעולם. יש לך פה מצות ים, שנראה לך מאוד טעים, ניקח גם, לא מעניין, אוקיי, לא נורא. אז הנה הכרטיסים שלי, ואני הולכת להביא להם, והנה העודף, אני הולכת להביא את הכרטיסים האלה בפנים, והם יביאו את האוכל. אז יושבים ככה בתא ומביאים את הנייר שמילאת, מביאה את הכרטיסים ומזמינים אוכל. הנה התא שלי, ככה הוא נראה. אז יש לך פה צ'ופסטיקס, יש לך פה מקלות אכילה, ביצה, ברז בשביל מים, יש תפריט בצד, זה המספר וכוסות. ולמעלה אפשר לשים תיק, אז אני באתי עם ידיד שלי שהוא גם אוכל איתי את הרמן, אז זה דרך מגניבה לאכול רמן. אז לא כל המקומות ביפן הם ככה, ויש כאלה שרוצים פרטיות ומוכלים במקום כזה, והרמן פה נהדר. והנה הרמן שלו, ים, looks good, רטעים, מתפופפת לנו. וסוגרים את הווילון עם רשת במבוק כזאת, ממש מגניב. אז מביאים ביצה שלמה, צריך לשבור אותה ולשים אותה בפנים. אז הנה הביצה השלמה שלי, צריך לשבור אותה. וזהו, ואוכלים. יש לי פה בסיס למרק שהוא נראה נהדר, קצת נראה לי זה אמור להיות חריף או סוג של תבלין, או ערבבתי אותו קצת ביחד, בוא ניתן. וואו, ממש נהדר. וואו, חריף, כן. וואו, זה ספייסי אבל נהדר. בוא ניתן אותו בלי. הנה המרק בלי, גם נהדר, אבל עם זה נוסיף המון טעם ויותר עשיר. בואי ניתן את הביצה, זה החלק הכי טעים ביפן, הביצה של הראמן. הביצה טעימה, זה לא ביצה קשה, היא ביצה שהצהוב שלו הוא קצת רך והוא נמס בפה, ועם המרק זה פשוט מושלם. אז יש לכם כל מיני תוספות, אם אתם רוצים עוד מצל ירוק או משהו כזה אפשרי, ואם אתם רוצים עוד ראמן זה גם אפשרי, אז אתם פשוט צריכים לבקש או להזמין כרטיס. אז בואו נאכל קצת מהראמן, אז תתכוננו קצת לשאיבות עכשיו, כי אני הולכת לשאוב את הראמן. נהדר, במסעדה הזאת אפשר לבחור איזה סוג ראמן אתה רוצה, אם אתה רוצה קשה וראמן רך, כל מיני סוגים. בקיצור נהדר, זה בטעמון בשבילי. It's so good. Mm.
ありがとうございます。אז אם אתם רוצים להזמין עוד נודלס, זה אפשרי. פשוט שמים פתקית, מצלצלים בפעמון הזה, הריבוע קטן, ובא עוד רומן, תוספת, למי שרוצה עוד לרעבים ביניכם. אז הנה הרמן, ושמים אותו פשוט בצלחת. I'm having trouble. There you go. בתיאבון. אז בזמן שאנשים אוכלים ואתה צריך טישו או קיסם, יש לך פה, בצד. מגניב, לא? אז אנחנו בדרך לכיוון היציאה. נהדר. אוקיי, חברים, אכלתי במקום הזה, מקום נהדר, אני ממש ממליצה, זה רשת גדולה שתוכלו למצוא את זה בכל מקום, אז פשוט תבררו איפה אפשר, אני אנסה גם לחפש אתרים בשבילכם, אולי אני אשים את הבית מידע, אבל רק מהחיפוש של השם תוכלו למצוא את זה. זהו, בתאבון. בואו נטעם קצת מהירקות היפנים. אז ירקות עונתיים, אז במסעדה הזאת תמיד יש רמן טבעוני, וכל עונה, נגיד חורף, קיץ, אביב, הירקות משתנים. אז בוא ניתן את זה, אני יודעת שאני מאוד אוהבת את זה. מאוד טעים. וואו. עכשיו את הגזר הקטן הזה.